בקרוב אצלכם, בקרוב אצלכם, מזל טוב. כמה פעמים שמעתם את המשפט הזה כשבאתם לשמח את החבר או החברה ונצבט לכם הלב? מה, אני לא רוצה להתחתן? בטח שכן. מוקד הישועות של לב אריאל לא עוזב אתכם עד שתקבלו את הישועה שאתם כל כך מצפים ומייחלים. אז קדימה, רווק, רווקה, אתם חייבים להתחתן. לא, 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 זה לא מקרה. ואנחנו נעזור לכם להגיע לרגע הכי מרגש בחיים שלכם. רבני לב אריאל התפללו עבורכם על ציונו של מורנו ורבנו, מרן הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה, בעקשנות, בלי להרפות ובלי להרים ידיים. הם התחננו שוב ושוב עד שהתפילה תענה. כל שם ושם יוזכר בזעקה ובתחנונים, פעם אחר פעם, עד שבעזרת השם נזכה להשתתף בשמחתכם. אמן. מסרו עכשיו את שמכם לתפילה. זמן, עוצר הזמן, לרגעים של אושר בלבן.